הפרס, ותודה לאורי גוטליב שהביא לי את הפרס. זה גבר, זה גבר, זה גל נשי. עכשיו אני הולך להביא את ה... ערב טוב. פרס על שם דניאל סמבורסקי לעידוד פרסום היצירה מוענק השנה למנחין יוני לבנה. יוני לבנה מצליח להיות מוזיקלי ומאתגר, לא צפוי ורגיש ובהרמוניה מיוחדת במינה. לא מתפשר, כמוני, מלא הפתעות, כמוני, מחדד חושים ומרגש כמעט כמוני. ברגעים מסוימים אני ממש יודע לרגש, חבל לכם על הזמן. אם הוועדה כל כך משברת, משבחת, אז אני מציע שנזמין אותו לבמה. יוני לבנה, בבקשה. שלי, ליואש, לעידית, לתמיר בן חיים ולאסי בן סימון, ובעיקר למגזר האהוב עליי בארץ, מורות לפסנתר, שמתרוצצות בין תלמיד לתלמיד, בין מתנס למתנס, ומול כל התנאים, מצליחות לשכנע עוד ילדה, עוד ילד ועוד ילדה, שהמוזיקה קודם כל שייכת לה. תודה רבה. בבקשה. יוני יבצע שיר שכתב בהלחין בשם אבל הקור, נכון? יופי. יוני לבנה, בבקשה.